הוא גדול, אין לו תחליף. הוא רב תכליתי, מנקה הכל, ריחני, מחטא ופנטסטי. 74% ו-4 עשיריות מבתי האב בישראל משתמשים בפנטסטי. פשוט פנטסטי. טוב, אז איך אני אזהה אותך? לפי הגולדסטאר. גולדסטאר, הכוכב של הפאב. הביקורות מהללות. זהו להיט אמיתי. מחיאות כפיים סוערות. The Father, the Son and the Holy Spirit. Spirit. קומדיה קסומה ורומנטית. What do you think? Divine. סטייליסטי ושנון. Are you married? No. Are you a lesbian? אנדי מקדול, יו גרנט, ארבע חתונות ולוויה אחת, הקומדיה הסקסית ביותר בעיר, עכשיו בבתי הקולנוע. חדש מספרינג, לימונינה, הכי לימון בעיר. ללילי שלי, שלוש שכבות, שלוש שכבות, ללילי שלי. לולי היו לו שלוש שכבות, לא היה והלילי שלי. נייר טואלט לילי טריו, רך יותר, סופג יותר, מפנק הרבה יותר. הגב שלך עובד קשה יום יום, אתה זקוק לתמיכה פוסטרופדית בלילה. מזרן סילי פוסטרופדי מתאים עצמו לגוף באמצעות מערכת קפיצי לייזר בלעדית. סילי פוסטרופדי, לישון כמו מלך, לקום כמו אריה. גברים שאוהבים לחיות אוהבים אגווה בראבה. אגווה בראבה, ניחוח של הרפתקה. אגווה בראבה, סדרת טיפוח לגבר. תשמע מה שאומרים, יש מכבי, יש חברים. בא לי לאכול קפולסקי. חדש מויסוצקי, פלאי הג'ינסנג בניחוח אניס. חדש מספרינג, לימונינה, הכי לימון בעיר. אני נכנס לחנות, אני רואה שם את ספקטרה, אני אומר לספקטרה, מאיפה אני מכיר אותך? היא אומרת לי, מה זאת אומרת, מאיפה? מהטלוויזיה. רוצים, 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 נסיעות, חזרות, בית, אמביציה, הכל חשוב כל כך, אבל העיקר הבריאות. כן, קבעתי תור למחר לבדיקת שד בממוגרפיה. זה לא כואב. סוף סוף אני עושה משהו למען הבריאות שלי. מה איתך? בדיקת ממוגרפיה לגילוי מוקדם של סרטן השד תעניק לך ביטחון רב יותר בבריאותך. מבצע ספרינג. קנו שני בקבוקי ספרינג משפחתי וקבלו כוס יקרתית במתנה. מה, עסוקים, אה? נשבע לך, אין לי זמן לנשום. איך אצלך, פוקס? אצלי פיקס. הלחץ הזה הורג אותי. לא חיים זה. קשה, קשה, קשה. איך אצלך, פוקס? אצלי פיקס. אחת, שתיים, פיקס. למי שאין זמן למלא טוטו, אבל רוצה את הפרס הגדול. טופס טוטו קבוע שרץ בשבילך כל שבוע. פיקס. כל בסדר, פוקס? פיקס. ועכשיו מבצע, שלח טופס פיקס בין 10 טורים לכל השנה, וקח כרטיס מנוי למשחקי הבית של נבחרת ישראל באליפות אירופה, חינם. גרי ודאמון שותפים לדירה. דבורה היא השכנה מלמעלה. You're upstairs alone, I'm downstairs alone. Fancy me. אבל... Oh, this is Dorothy, she's a nurse. דורותי היא החברה של גרי. ככה לא מתנהגים, ראשון 7:30 ברשת.
קו לחדשות, מחר בחמש אחר הצהריים, כאן בערוץ 2. קו לחדשות, אתם תציגו את השאלות, אנחנו נדאג שתקבלו את התשובות. להצגת שאלות התקשרו כבר עכשיו לטלפון 03-56-56-006. בשבוע הבא בסינמה רשת. הקדושה במפגש עם האימה. שון קונרי, נזיר פרנציסקני, במפגש בין שני ניגודים. שבוער, על פי רבני חושל אומברטו אקו, הביא הבא ב-10:30 ברשת.